בוקר טוב, כיתת אומנות. היום, כמו שהבטחתי, יש לנו שיעור מאוד חשוב. אודות המנהיג הגדול של עמנו. הייתי קוראת לו אפילו ישות חשובה ביותר אי פעם. לשם כך, תלמידנו החרוץ משה הכין מסכת קצרה. משה, בבקשה. המורה, אני לא מבין, זה לא אורך או לא רוחב, והמסמרים, מה זה אמור להיכנס לי בידיים? איפה זה ימין ושמאל?